על זה שיעקב לא ידע על מכירת יוסף, רש"י כותב, ולמה לא גילה לו הקדוש ברוך הוא? לפי שהחרימו וקללו את כל מי שיגלה ושיתפו לקדוש ברוך הוא עמהם. מה הכוונה? הרי ודאי הקדוש ברוך הוא לא היה כפוף אליהם. בהמשך הוא כותב, אבל יצחק היה יודע שהוא חי, אמר, איך אגלה, והקדוש ברוך הוא אינו רוצה לגלות לו. לפי זה צריך לבטל את כל ההשתדלות האנושית, שאם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, הוא היה עושה בעצמו. השאלה הנוקבת, הרבה יותר מזה, היא למה יוסף הצדיק לא הודיע לאביו שהוא חי? הרי אביו שרה באבלות 22 שנה. כשהוא פגש את יוסף, ותחי רוח, אבי, אבי, קם לתחייה. למה הוא לא הודיע לו? מילא, כשהיה בבית פוטיפה, הוא לא יכול. אבל מי שהם רוצים יכולים, אנשים אומרים ש... היה בבית הסוהר הרבה שנים. 10 שנים. אבל היו לו קשרים עם שר המשקיעים, עם שר האופים, היה יכול. אבל אחר כך היה משנה למלך. למה הוא לא שלח לו הודעה? אני חי. והשאיר את אביו בעוגמת נפש. פירוש, אם היה מודיע לאביו שהוא חי, מיד יעקב אבינו היה שואל את הבנים, הוא חי, אז מה זה הכותרת בני אדם? היו מתבלבלים, היו חייבים להודות לו שהם עשו כל זה. ואז יעקב אבינו היה מתפרק לגמרי. ככה עשו הבנים שלו. אם הבן שלו מת, זה עצוב מאוד. אבל אם האחים מכרו אותו, זה אין ארוך יותר חמור, אבל בשביל חי. ולכן יוסף לא אמר לו. וגם כשיעקב אבינו הגיע, הוא לא אמר לו. ודאי שיעקב אבינו שאל אותו. אז הוא התחמק, אמר בסדר, בסדר. חז"ל אומרים שהוא דאג לא להיות אף פעם ביחידות עם אביו, בתור מלך, משנה למלך. כי אביו הבין שיש בו פה איזה סוד, והוא לא יכול לדבר על זה מול המלך. לכן כדי לחמוק מהשאלה, שלא יגיד לאביו, תמיד היה אצל המלך. לכן יוסף לא רצה. מאותה סיבה, גם האחים לא רצו. רצו להיפטר מיוסף. כן לשם שמיים, לא לשם שמיים, זה לא הנושא שלנו. אחרי יוסף ודאי היו צדיקים, והם עשו פה טעות חמורה מאוד. אבל הם היו צדיקים, לא רצו. אחר כך בנימין, אם אתה לא נותן לנו בנימין, נפש אבינו תרד מצער שאולה, פה עוד יותר. ולכן, גם אחרי יוסף, לא הודיעו. וגם יעקב אבינו לא הודיע, יצחק אבינו לא הודיע. מה, הם השביעו את הקדוש ברוך הוא? צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. הכיצד? אלא מה שהקדוש צדיק גוזר, זה ממילא רצון השם. רצון השם מדבר דרך הצדיק. אברהם אבינו, 50 צדיקים, 40 צדיקים, מה, הוא משכנע את הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא יודע את כל הדברים האלה.
הקדוש ברוך הוא לא יודע שהאיש יחטא ועל כל העדה תקצור? מה זה הקדוש ברוך הוא יודע הכל? אלא אברהם אבינו, ריבונו של עולם, מדבר מתוך פיו. ולכן צדיק גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים. מה שאחים לא סיפרו, זה היה רצון השם. וגם יצחק אבינו הבין שזה רצון השם. וגם יוסף, שזה רצון השם. ואפילו אחרי שהכל הסתדר, והוא משנה למלך ונפלא, הוא לא רצה לספר. כשיוסף היה בחיים, הוא לא סיפר לו, יעקב אבינו הבין שיש דברים בגו ולא צריך להיכנס. כשהוא נפגש עם יוסף, יוסף היה צריך מיד לבוא לספר לו, הוא לא סיפר. אז יעקב אבינו הבין שיותר טוב לא לשאול שאלות. זה לא אתה חושב שאפשר לספר סיפורים ליעקב אבינו. זה לא החברותא שלך, שאתה מספר לו סיפורים. כן. אני יודע מה, הם לקחו כותונת, טבלו בדם. איך אתה יודע שלא יודע, שטבלו בדם? זה לא מה שאמרתי, אמרתי, למה הוא לא הודיע לאביו? אני פה, אני במצרים, אני שם, למה הוא לא הודיע? כי אז יתגלה איך הוא הגיע לפה. מה פירוש הגדול הגיבור והנורא שאומרים בברכת אבות? אין פירוש של הסידור. בכלל זה פסוק. זה פירוש של הסידור. גדול זה חסד. גדול חסד. גיבור זה דין. הגיבור עושה כדין, חייב. הנורא זה באמצע. עיין במפרשים של הסידור. חשוב מאוד להתפלל בכוונה ולקרוא את המפרשים. מה פירוש המילה סלע? כמו שאומרים אשר שבתאו דרך סלע. סלע הכוונה תמיד. כנ"ל, כדאי לקנות פירוש של הסידור. כל הפירושים הם טובים, אין אדם לומד אלא בפירוש של ליבו חפץ. מה? אין פירוש. אין פה פירוש על הסידור. תלך לחנות ספרים, תסתכל לפירושים על הסידור, ותיקח את הפירוש שקרוב ללבך, מה אני יודע בעל פה. כל הפירושים זה עניין אישי. בבית יש לי מדף שלם, פירושים על הסידור. מה אפשר לעשות אם החזן מתפלל מהר, יוצא שאם אכוון אהיה מאחורה כל התפילה? תהיה אחורה כל התפילה. מה קרה? הבעיה היא שצריך להתפלל 18 בציבור. בציבור הכוונה יחד עם כולם. אפשר לתפוס טרמפ באמצע. הם ברצה, אפילו שים שלום, זה עדיין נקרא עם הציבור. אם יש רק 10 אנשים, כל 10 צריכים להחליט להתחיל ביחד. זה משהו אחר. אבל אם יש כבר 10, גם אם אני מאחר, זה נקרא תפילה בציבור. מה שאנשים עושים,
הם מתפללים לאט. מגיעים ל-18, 10 דקות אחרי כולם. אז הם מתחילים להתפלל 10 דקות לפני כולם. אז כשהציבור אומר, שאומרים, שליח ציבור קדיש לרבנן, הוא בפסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה מותר לענות בפסוקי דזמרה. כשהציבור מגיע להשתבח, הוא באמצע ברכות קריאת שמע. יש דברים שמותר לענות גם באמצע. עדיף בין ברכה לברכה. ואז הוא מגיע ב-18 עם כולם. 10 דקות, 20 דקות, לא משנה. ואחר כך הוא גומר אחרי כולם. כן? התפילה זה חצי שעה, 3/4 שעה. אז אם הוא צריך לענות לקדיש חצי דקה, זה לא בעיה. וגם צריך לדעת. אדם כשהוא מתפלל, הכוונה בורחת ממנו המון פעמים. לא בישיבה הזאת, בישיבה אחרת. אז הפעם זה יהיה בשביל זה. הרי אפילו כתוב שעונים מפני הכבוד, מפני היראה. כשאביו אומר לו שלום, הוא עונה. עד בסדר. כמה דעות לא נפסקת. אמרו לי שיש אפילו ישיבות שבאמצע התפילה יש מואזין. וזה לא מפריע כי רגילים. ופעם הוא היה מקולקל. לא הצליחו להתרכז בלימוד, לא ידעו למה. טוב. למה יהודה שהיה צדיק הלך לקדשה? רמב״ם, הלכות אישות, לפני מתן תורה, זה היה מותר. הוא רוצה, מוצא חן, לוקח, וזהו. לחופה בקידושין וכולו. מותר לו לקחת. אין חופה בקידושין. אחר כך, מה? כן. נכון, שמרו על כל התורה כולה. אבל, כשהיה איזה סיבה, אז לא. כנראה יהודה, היה לו איזה סיבה. שאנחנו לא מכירים. אבל זה לא מעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה ההמשך. אז לא היו חייבים. הרמב"ם אומר זה בפירוש. ומה ששמרו כל התורה כולה, ודאי זה לא דין. ודאי זה חומרה. אם כן, יהודה, הוא אמר, הוא החליט. זה, כמובן, הוא הפסיד את החומרה הזאת. טוב, נכון. רש"י אומר שהסיבה שיהודה דן את תמר בשריפה היא שתמר הייתה בת שם, כלומר בת כהן. אם כן, למה זה? כי כתוב כהן על עליון. איך למה זה שיהודה בא עליה פותר אותה מעונש? כמובן, זה לא כהן שלנו. השם בנוח הוא לא צאצא אהרון הכהן, אבל דומה, לפני מתן תורה. עכשיו, בת כהן שהחלה לזנות תישרף, זה אם היא מאורסת, לא אם היא רווקה. מה זה אזור? היא לא נשרפת. אבל תמר הייתה זקוקת ייבום, כי מת אחיה. לא ייבום שלנו, כי זה לפני מתן תורה. אבל הרמב"ן שם אומר שגם לפני מתן תורה היה סוג של ייבום. ובסוף היא עשתה ייבום עם יהודה, שזה בכלל לא אח, אלא אבא. לא משנה. העיקר שזה נשאר. ברגע שהתברר שזה יהודה,
אז היא קימה בזה מצוות ייבום, ובשביל זה היא עשתה, בשביל זה היא התחפשה. היא לא עשתה את זה כי היא רצתה לחטוא. היא הייתה מאוד צנועה, חיסתה פניה. יש אומרים חיסתה פניה שם, יש אומרים שבבית תמיד חיסתה פניה. עכשיו גילתה פניה, הוא לא יכול לזהות. אז היא עשתה את זה כדי לייבם. אז היא צדיקה גדולה מאוד. אגב, פעם הייתה בחורה בעדה החרדית, פתאום היא בהיריון. זה חילול השם שאפשר לתאר. הזמין אותה לבית דין, אמרו, מי הבן אדם? היא לא רצתה לומר. בסוף היא לחצו עליה, היא אמרה, הנה, הוא השאיר את זה אצלי. אמר אב בית הדין של העדה החרדית, זה אני. והשתיקו את כל הפרשה, אמר אב בית הדין לא להשתיק הפרשה, לפרסם את הפרשה. לא שמעת על הסיפור הזה? זה יהודה. הוא היה אב בית הדין. יהודה נקרא יהודה כי הוא הודה. לכן דוד הוא מזרע יהודה. כי מלך אין אף אחד עליו. אולי נעשה ועדות, אין אף אחד עליו. לכן אני צריך לסמוך עליו שהוא אומר אמת. גם דוד, חטאתי, לא להתחמק. טוב, הלאה. כל כך הרבה שאלות. האם יש צד חיובי בכך שלאחרונה ישנם נשים שעברו מבחני הסמכה לרבנות? האם ישנה אפשרות שאישה תכהן בתפקיד רבני ציבורי כלשהו? למה יש קצת רתיעה מאברכיות, דהיינו נשים שלומדות תורה כמו אברכים בישיבה ורוצות להיות תלמידות חכמים? צריך להתעדכן. נשים שמכהנות בתפקיד ציבורי, רבני וכולו וכולו, יש כבר אלפי שנים. אלפי שנים זה ככה. אלא לא קוראים להם, לא יודע מה, הרבנית, בסדר. תמיד היה. הרבה פעמים, אשתו של הרב, היא רבנית, והייתה מנהיגת ציבור. מנהיגת אנשים, ברור. הרב מנהיג את הגברים, היא מנהיגה את הנשים. משה רבינו גברים, עם אהרון, מרים, נשים. ולפעמים היה אדם פשוט, ואשתו הייתה תלמידה חכמה. יכול להיות. אז היא הייתה מנהיגה. כמו, לא יודע, מדבורה, יש את לפידות, היה עושה פתילות לבית המקדש, לא כתוב שהיה תלמיד חכם גדול, אבל היא כן, מאוד. הייתה נביאה. כדי להיות נביאה, צריך לדעת יותר תורה מהרב דוד כהן. הוא לא נעלב. כן, אז זה, הייתה נביאה. אז תמיד היה, אבל לא עשו מזה חצוצרות ועניינים ופמיניזם ושוויון. תמיד. ולפעמים, הרבנית, אתה יותר חכמה מהרב. נפסק בגמרא. אשת חבר כחבר. כמו שאתה חייב לקום בפני תלמיד חכם, אתה חייב לקום בפני אשתו. ומעשה בחפץ חיים שנשאר נכנסה רבנית, הוא קם. ואמר אשת חבר. זה גם אם היא לא תלמידה חכמה של עצמה, היא רק אשתו של תלמידה חכם. קל וחומר היא תלמידה חכמה. היו נשים, וגם היום, מאוד תלמידות חכמות. ויודעות הלכות כשרות, והלכות נידה, והלכות משפחה. ודאי יודעות, יודעות יותר טוב מהבעל. כל יום אני מקבל 100-200 שאלות, חלק גדול, אני מפנה לאשתי. אם זה נשים, תפנה לאשתי, היא מבינה יותר ממני בדבר הזה. שאלות מסובכות, כאובות וכולו. אבל לא צריך בחינות הסמכה. וכי כל תלמידי החכמים שבדורות
יש להם שמחה. וכי כל הרבנים בישיבת כהנים, תרת כהנים, יש להם שמחה? לא. אז מה? אז כלום. וחלק שיש, היו צריכים ממני כדי להיות רב צבאי או לא יודע מה, משהו כזה. אין להם שמחה, מה? ויש אנשים, יש להם שמחה וכלום. לומד 3 שנים, זוכר, תורח, עמל, נבחן, אחרי שנה, שכח הכל. אז למה הוא עשה? כי זה חוסך לו בחינות באוניברסיטה, כדי להיות מורה, כדי להיות מלמד. ככה הוא למד תורה ונבחן. אחר כך הוא שוכח את הכל. אז מה? אז בגלל שיש לו פתק הסמכה, הוא שווה. ומי שאין לו פתק, הוא לא שווה. הפתק הזה עושה. אגב, הפתק הזה לא כתוב בגמרא. בגמרא כתוב דבר אחר. שיתבטא נכון ולא יתה את האנשים. כמו אחד שאמר ביצים, ביים, ביצות, לא יודעים מה אמר ביצים, לא יודעים מה אמר ביצות. צריך בדיקה שהוא מתבטא נכון ולא מתה אנשים. אבל האידיוט לא בדקו. זה בדורות האחרונים, כי זה נפרץ בכל הכיוונים. אבל על פי רוב, לא היה צריך בחינות. ידעו שהוא תלמיד חכם, ואפשר לסמוך עליו, והביאו אותו להיות רב או תפקיד אחר. גם אם היה סוחר, המכונה סויחר. החיי אדם היה סויחר. הקיצור שלשון ערוך היה סויחר. רק שהוא הפסיד כל הכסף כמה פעמים. הוא לא יודע להיות סוחר. אמר, טוב, בלית ברירה, אני מסכים, אני אהיה רב. אז שיש נשים חכמות, בוודאי. אפילו כתבתי ספר, הנערה מלודמיר, שהייתה תלמידה חכמה עצומה, והייתה נותנת שיעורים לנשים, וגברים שרצו לשמוע בעזרת נשים, בצד השני. מה, או בחדר קטן בצד, שלא רואים אותם. הייתה תלמידה חכמה עצומה, אז מה? אז כלום. והיו לה בחינות והסמכה, ודאי שלא. זה ניירת. אגב, גם באוניברסיטה. יש הרבה אנשים, יש לו, אני לא יודע מה, M.A, דוקטור וזה, והוא לא יודע כלום, הוא לא מבין כלום. אז למה הוא קיבל תפקיד? יש לו קשרים, יש לו זה, יש לו זה. ויש סטודנט פשוט, שמאוד מאוד אוהב את המקצוע, הוא יודע יותר מהמרצה. המרצה מסתבר, והתלמיד יודע. אז גם שם זה מין דבר לא נכון. בישיבות, כמו פה, נותנים לבן אדם תעודה? למד בישיבה והוא חמוד? לא. אלא מה, לפעמים יש ברירה. צריך פתק בשביל איזה קהילה או איזה תפקיד. בסדר. נותנים לו פתק. אבל זה לא מה שעושה את הגדלות של האדם. הפתק. כן. בכללי זה טוב שבאמת הלכו למדרשה? בוודאי. בנות צריכות ללמוד תורה. לא במובן הישיבתי, אבל עדיין בנשים זרו ללמוד תורה. בדקתי כמה סידורים, ורודים של נשים. אשר קישה מסרטה וצימא עסוק בדברי תורה, והרי מנשים ללמוד. אבל כתוב שאישה לא חייבת ללמוד תורה. היא לא חייבת ללמוד תורה, היא חייבת לדעת תורה. רגע, יש שיטה לדעת בלי ללמוד, תגיד לי מיד. היא סופגת מן הבית. היא לא לומדת הלכות כשרות ביורדיה, היא לומדת הלכות כשרות מהבית. היא לומדת הלכות לשון הרע מהבית. הלכות, אני יודע, קורבנות, היא לא לומדת מהבית, כי אין. היא לומדת מהבית. והאיש, הוא לא לומד שום דבר מן הבית. הגברים, הבנים, משהו סתום להם בראש. זה חבר'ה סתומים. לא בישיבה הזאת. ישיבה שם. לא ממול, זה גם אנחנו. סתום. והאישה היא סופגת. יהיה ניתוחים ארוכים של רב צודה על כוח הקליטה של אנשים. אבל עכשיו הבית הוא רעוע הרבה פעמים.
ומלבד הבית יש אמצעי תקשורת וכל מיני. נכון, אמר הרבנית טאו, נשים צריכות ללמוד, ללמוד, ללמוד. וכבר לפני, נשים מבוגרות, ילדות, מזמן ייסדו בתי יעקב. שרה שנירר, היא אמרה בשם הרפז חיים, כתוב הגמרא סוטה, לא צריך ללמוד דף קו, כל המלמד ביתו תורה, כאילו למדה טיפלות. זה גמרא, טיפלות גם אינה שטויות וזה. הוא אמר, חפז זה נכון, אבל מי שלא מלמד ביתו תורה, זה לא שכאילו מלמדה טיפלות, ממש מלמדה טיפלות. לכן זה טוב שבת הולכת למדרשה, מעולה, חשקה נפשה ללמוד תורה. אז איך היא תתרתן? תתרתן שנה אחר כך. ואם החתן לא יחכה לה, הוא יפסיד. מה אכפת? אבל זה מקצר, מה מקצר? תוחלת החיים 84 לנשים. אז במקום להתחתן בגיל, לא יודע, 18, התחתן בגיל 20. 24. אז יהיו לה 60 ילדים. כל ילד זה, זה לא. ודאי, מעולה. אבל לא כל בת חייבת ללמוד במדרשה. אבל היא רוצה ללמוד, ללמוד. אלא מה? יש מה שהבנות קוראות. מדרשה אמונית, לא זוכר את המילים, מדרשה שכלית. מדרשה אמונית, לומדות אמונה. הלכה ומוסר. מדרשה שכלית, הן לומדות גמרא. הרמה של הגמרא, זה באמת לא שווה. אני לא שמעתי שיעורים, אבל אחת מהמורות הגדולות אמרו לי, תראה, היא כתבה מאמר בעיתון הצופה. אפשר לבנות סוכה ולהעמיד אותה על בהמות. נכון, זה גמרא. אז היא שאלה, קושיה חזקה מאוד. ומה עם צער בעלי חיים? מה זה קשור? זה לא הנושא. אפשר גם להעמיד סוכה על ארבעה אנשים שמחזיקים. ומה עם צער בעלי אדם? זה לא הנושא, זה לא מגיע דבר. טוב, הקיצור, זה לא דבר מוצלח. יש בביקורות, בגמרא, ברוריה, אישו של רבי מאיר, אישה, צריכה ללמוד תורה כמו אישה, ואיש כמו איש. שמונה קבצים. אחרת עוברים הלא ילבש. יש תורה? יש תורה. אגב, גם בבית ספר, חילוני, גוי, יש דרך למידה של בנות, יש דרך למידה של בנים, וזו לא אותה דרך. ביסודי, זה בנוי טוב בשביל בנות, הבנים סובלים. בתיכון זה בנוי טוב בשביל בנים, הבנות סובלות. לא מדבר פה על צניעות, על תורה, על כלום. זה ראש אחר. לכן, אין שום בעיה שהיא תהיה למדנית גדולה. למה היא למדנית? פעם סיפרתי. אחד שמלמד בתלמוד תורה מוריה 10 שנים, או 20 שנה, שאל אותי שאלה על פרשת השבוע. 10 שנים למד בישיבה, עוד 10 שנים מלמד, לא זוכר. אמרתי, זו התשובה. אמר, איפה זה כתוב? אמרתי, כתוב בספר צען ארנה. אמר, מה זה? זה ספר שכל הנשים באשכנז ידעו אותו כמעט בעל פה, לא צען ארנה, צען ארנה, צען ארנה, כתוב ביידיש, וכולם... ויש שם על פרשת השבוע, ראשונים וגמרות והכל. אמר, אפשר לראות? כן, אביא לך. כמובן, יש לי בבית תרגום בעברית, לא, צנרנה. הוא למד 20 שנה, ולא יודע מה שאישה פשוטה, לא יודע, פולניה, רוסיה, ידע. ודאי שהיו למדניות, אבל לא צריך תעודות ותוארים. סבתא שלי, נהיה הייתה לה השכלה עצומה. היא לא למדה בבית ספר, היא לא למדה בתלמוד תורה, כלום. הכל מה שהיא שמעה, וקראה ספרים.
הייתה לה גם השכלה כללית. התעניינה. כשהגיעה לעיר הבירה פריס, ולא ידעה מילה אחת בצרפתית, והייתה צריכה ללכת למכולת לקנות תפוחי אדמה, היא שאלה שכנה, איך אומרים תפוחי אדמה? פום דה טר. ככה אומרים בצרפתית, תפוחי אדמה, פום דה טר. הלכה בדרך, שכחה, חזרה פום דה טר, התבלבלו, התבלבלה במקום לומר פום דה טר, אמרה פום פדור. כלומר, הפילגש של המלך לואי 14. היא ידעה את השם של הפילגש של 14. הייתה חשובה עם השפעה, וזה פוליטיקה מלאה עם אוסטריה וכו'. וזה... קוראים לזה חבלאפ. לא חפלאפ, חבלאפ. חינוך בלתי פורמלי. הרבה יודעים מחינוך בלתי פורמלי, לא יושבים ככה וזה, זה. הרבה יותר מחינוך פורמלי. הרבה סיפרו לי את זה. ממה שלמדתי, בבית ספר, בזה, בזה, לא נבניתי כמו שיעורים, שיעורי תורה, שנכנסתי, אמר בת, אמר בן. אז יש חבלאפ, חינוך בלתי פורמלי. אז היא צריכה פתק כדי להראות. ללמוד, ודאי שצריך ללמוד. נשים צריכות ללמוד. גם זה טוב שנשים לא לומדות, לומדות הלכות טהרת המשפחה. הרבה פעמים נשים לא נעים להם לשאול וזה וזה. כשנשים התחילו לשאול אותי, ראיתי שהיא נבוכה. גם אני הייתי נבוך. אמרה לי אשתי, אתה מפסיק מיד. מי שיש לה שאלה, היא שמה פתק. עם מספר טלפון בלי שם. תכין קופסה, שתי קופסאות, שאלות, תשובות, וזהו. אני אפילו מביא לאברכים, כן? השם לא כתוב, גמרנו, מעולה. אז יש נשים יודעות ההלכות האלה? כן. לפעמים זה מורכב מדי כדי לענות ככה. תתקשרי לאשתי. אבל לא צריך כל התקסים האלה של... מבחני הסמכה, תפקיד רבני ציבורי, כן, הוא יהיה הרב של הקהילה, היא תהיה הרבנית של הקהילה. אבל כל רב, כמעט כל רב, אשתו הרבנית היא רבנית של הקהילה. בלי שנתנו לה תוארים וחגיגות ומסיבות וכו'. אברכיות, נשים לומדות תורה. מעולה, נשים לומדות תורה, מה הבעיה? כמו מבריחים בישיבה, רוצות להיות תלמידות חכמים? בוודאי, אבל זה לא אותה דרך לימודית. וכמובן, נוצר להגזים. אחד סיפר, היה באמריקה, נכנסה ביתו עם שאלה, לא יודע. בגמרא וזה, הוא אמר לה, קחי 50 דולר, הלכי לקנות לעצמך סמלה. אמר, למה היחס הזה? פעם ביקרתי רב ברוסיה. רב אמר לי, חידושים, ספר חידושים. או, חידושים גדולים על הגמרא. כבודו כתב לו, הבת שלי. איך הגיע לזה? בכפר הזה אין אף תלמיד חכם. אין לי חברותה. אז הבת שלי, לימדתי אותה, היא החברותה שלי. והיא כתבה כל החידושים האלה. הוא אמר, מעולה, לא מעולה. היא לא מצליחה להתחתן. כל בחור שהיא נפגשת, היא אומרת דווקא, הייתה לי אתמול קושי על הקצות הזה, מצד השם, מה אתה אומר? הוא לא ידע. והתרנגול המנופח הזה לא מסכים להתחתן. היא בחורה שיודעת יותר ממנו. לכן היא לא מצאה שידוך. היא מבוגרת. כי הבחורים צריך שיהיה להם כזה מין רגע של יונות. ולא תסביר נחיתות. אז שהבת שלו שאלה אותו שאלה נגמרה, אמרה, נכנס ללחץ אטומי. יש הרבה בנות, גם היום, בלי רוסיה ואמריקה, שהן מאוד מאוד חכמות, והן לא מצליחות להתחתן.
כי הבחורים, כמו שאמרתי, לא בישיבה הזאת, הכל זה ישיבות אחרות, הם תרנגולים מנופחים, ורוצים להרגיש שהוא יותר שווה מאשר אשתו. אבל לא, לפעמים היא שווה יותר ממנו. אין בזה שום בעיה. יחד עם זה הם שווים יחד. אוי אוי אוי, כבר מאוחר. טוב, מזל טוב, מי שעוד רוצה.